עם הרגליים של העם הזה יחפות. הראש לא יכול לעשן סיגרים. אדוני, אי אפשר לחיות בבועה. אי אפשר להתפרנס מזהה של אחרים ולשלם להם שכר מינימום. אי אפשר לפטר אנשים ואז לברוח הביתה במכונית מנהלים ולשתות קוניאק במרתף הממוזג שבנית לך. אי אפשר לאנוס בחורה פעם ועוד פעם, כי אין מי שיגן עליה. יותר מדי עשירון עליון, יותר מדי אליטות, יותר מדי צמרת, ופחות מדי שורשים. סלחו לי על המליצות שלי, אבל עומד לבוא זמן שבו אם אתם לא תלמדו את הלקח, תלמדו אותו בדם ואש ותמרות השם.